טיסה, חטיף קנאביס עם שמן. המדריך המלא, איך טסים עם הכלב. אז לפני שנתחיל, כל חברת תעופה יש לה את החוקים שלה. לפני שאתם סוגרים טיסה, אתם צריכים לבדוק מול חברת התעופה מה הסטנדרטים שלה לקחת איתכם את הכלב. אחרי שבדקנו, בואו נתחיל. נתחיל קודם כל עם הדבר הכי חשוב, שזה תיק טיסה לכלב. זה תיק שאנחנו יכולים לעלות איתו איתנו ביחד למטוס. יש איתו כיסים שנוכל לשים את כל הדברים שנצטרך לקחת. רצועה, שיהיה לנו קל לסחוב את התיק ביחד עם הכלב. ויש לנו פה שאנחנו יכולים לקשור את הכלב. חשוב לי לציין שאת התיק הזה אנחנו יכולים לעלות איתנו ביחד למטוס, רק אם הכלב והתיק שוקלים ביחד עד 9 קילו. מעל 9 קילו, רוב הסיכויים שחברת התעופה לא תאשר. עכשיו שיש לנו תיק, אני אתן לכם המלצות שלי שיקל על הכלב במשך הטיסה. מזרון לכלב זה לא חובה, זה עניין של נוחות. זה מזרון רילקס מידה 2, להכניס אותו לתוך התיק, וככה יהיה לכלב יותר נוח, יותר נעים במשך הטיסה, במיוחד לטיסות ארוכות. חיתולים לשים על הכלב. לכלב יהיה צרכים במהלך הטיסה, וזו האופציה הכי נוחה והכי קלה, גם לנו להחליף לו במהלך הטיסה, וגם לכלב לא ללכלך את כל התיק, את כל המזרון, פתרון המושלם. חטיף לכלב למהלך הטיסה מקנאביס עם שמן המפ, שזה גם סיבים מצוינים לכלב, וגם יש לי לקוחות שאומרים שזה מאוד הרגיע את הכלב במהלך הטיסה. מאוד ממליצה חטיף קנאביס עם שמן המפ לעיסה דנטלי שיעסיק את הכלב במשך הטיסה, גם לטיסות ארוכות וגם לטיסות קצרות. הכלב משתעמם מאוד מהר וזה מאוד עוזר לו. ממליצה לכלב במהלך הטיסה זה קולר הרגעה טבעי, חומרים טבעיים בלבד. כלב זה סיטואציה שהוא לא רגיל אליה, במיוחד לא טיסות, אז אני מאוד ממליצה, זה ירגיע את הכלב וייתן לו להיות שקט. אני ממליצה לשים את זה כבר כמה ימים לפני זה על הכלב, כי הוא מרגיש את כל הלחץ. בואו נעשה סדר. לקחנו תיק, פדים, חטיפים, מזרונים, ועוד כל מיני דברים נלווים. לכל עזרה, שאלה או ייעוץ, אתם מוזמנים לפנות אלינו. אז מה שנשאר להגיד זה טיסה נעימה.